שנתחיל? שנתחיל. חדשות הבוקר, 9 למאי, 2024, פתיח ומתחילים. אז בוקר טוב לכולם, אנחנו ב-9 למאי, 2024, אני מיכה מאמריקה, אני מקווה שאמרתי 9 למאי גם בפתיח, ואלה החדשות הראשונות של הבוקר. הבוקר כמות המבקשי תעסוקה בארצות הברית גדולה מהצפוי, ציפו שיהיו 214,000 ויש 231,000 מבקשי תעסוקה, זה המספר הגבוה ביותר מאז אוגוסט והשוק אוהב את זה. זה אומר ששוק התעסוקה נחלש ואולי אולי יחזק את הפד להוריד ריבית. וורנר בראדר, WBD ודיסני DIS מתכננים בנדל משותף, כולם מדברים על זה כי בעצם... הן אויבות אחת של השנייה, אבל הן מבינות שכדי לנצח את דיסני הן חייבות לחבור. מנכ״ל וורנר בראדרס, זסטלוף, עדכן את כולם בדיווח התוצאות שלו הבוקר, שזה עומד לקרות כבר בקיץ, מאוד מעניין מה שקורה שם. העובדים של גוגל מתלוננים ואומרים, איך יכול להיות שאנחנו מרוויחים כל כך הרבה ומפטרים? ואני רוצה לעוץ עצה לעובדי גוגל, אם אתם מביניהם, אנא, בדקו את המתמטיקה שלכם. אי אפשר להרוויח יותר עם כל כך הרבה עובדים, צריך לצמצם עובדים כדי העלתה אקסל או גוגל שיט והראתה להם למה. ואיך לא, איך אפשר לעשות אה, סקירת חדשות בלי לדבר על בואינג? אז הפעם, בואינג בסנגל. אז קבלו את סנגל איירליינס עם עוד בואינג שמצא את אה, דרכו ב... יש פה איזה מים, אני לא יודע אפילו מה. בואינג לא מפסיקים להתרסק, או באמת פחד אלוהים מה שקורה. עכשיו, כמובן שהכל יכול להיות גם תחזוקה. וטיסה לא טובה, ואלוהים יודע מה, אבל באמת, באמת, באמת רצף כזה לא נראה מאז הרבה זמן. ואוהבי צים, קבלו את מה שהחות'ים עושים. אז החות'ים העלו את מחירי השינוע שינו... שינו... הימי, ואז זה נחלש, ועכשיו זה שוב עולה. בקיצור, כרגע, נכון לזמן הקלטת סרטון זה, 9 למאי 2024, נראה שמחירי השילוח הימי בעלייה. יכול להיות שצים כבר מגלמת את זה, ויכול להיות שלא. וטזלה, טסלה מתחילה לצמצם עכשיו עובדים גם בסין, מה לעשות, כשהביקושים יורדים, כשהמכירות יורדות, צריך לצמצם עובדים. אבל טסלה תקועה עכשיו בבעיה אחרת שאתם תשמעו עוד רגע. ראיתם את סרטון הבייבקס? They are back. בייבקס are back, corporate America is on a spending spree, כולם הבינו את הפטנט, ראו את הסרטון, אמרו, רק, רג, רגע, רגע, רגע. זה שמיכה אמר שזה לא בסדר, או שזה אולי יעצרו את זה מתישהו, בינתיים, אם אנחנו נעשה בייבק, אנחנו נגדיל לעצמנו את הבונוסים. מי שלא יודע על מה אני מדבר, כנסו לערוץ מיכה נקודה סטוקס, זה שיר, סרטון שמדבר בדיוק על מה הם עושים. יש עלייה של 16% משנה שעברה בבייבקים, אם אתם מבינים את איזה גאונות זאת, 16% עלייה. קוסקו מספרת על 7% עלייה במכירות אפריל, אז קוסקו לא מפסיקה למכור, אולי חלק מזה זה מטילי זהב, לכו תדעו. מייקרוסופט חושפת שהיא עומדת לבנות דאטה סנטר ל-AI בוויסקונסין. זה נקרא ליישב את וויסקונסין, בגדול אין שם שום דבר בוויסקונסין, לדעתי, אם ישאלו אתכם מה יש בוויסקונסין, אתם לא תדעו, וזה בסדר, זה לא כי אתם גרים בישראל, כי גם האמריקאים לא יודעים. אז מייקרוסופט מתכוונת לבנות עוד ועוד מקומות, והסיבה שהיא בונה שם, כי זה קרוב לאזורים עם חשמל. ורובלוקס הבוקר יורדת בכמעט 30%, אחוז, והסיבה שהיא יורדת היא לא בגלל התוצאות עבר, אלא בגלל התוצאות עתיד. היא אומרת, תקשיבו, זה לא נראה טוב. האנשים מוציאים פחות, ולכן אנחנו חותכים את תחזית ההכנסות שלנו, המצב שלנו יותר בעייתי ממה שחשבנו. ו-FTX בסיפור מדהים, אם אתם זוכרים, סם בנקמן פריד והגניבה הגדולה של מיליארדים. מסתבר, שנה או שנתיים אחרי, ש-FTX מצא את כל הכסף, עומד להחזיר אותו לכל הלקוחות שלה. זה ללא ספק אחת הפירמידות היותר מעניינות, שהיא הצליחה גם לקרוס על הראש של עצמה. ולזה אילון מאסק לא ציפה. אחרי שהוא תמך ברפובליקנים, שינה את דעותיו, קידם את הרפובליקנים, נפגש עם הנשיא טראמפ. הנשיא טראמפ, כמו הנשיא טראמפ, הוא תמיד יקרא הנשיא טראמפ, כי בארצות הברית זה נשאר הטייטל. נפגש אתמול בערב עם הברוני הדלק האמריקאים ואמר להם, חבר'ה, תעבירו מיליארד דולר, עליי. אני מצמצם את התקדמות האי-וי וממשיך לזהם את העולם. בשביל מה אני דונלד ג'יי טראמפ? מיליארד דולר תמורת לעצור את ה-EV. מה יעשה מאסק? האם עכשיו מאסק פתאום יהיה דמוקרטי? האם פתאום הוא יהיה בעד ביידן? לא יאמן, איזה טוויסט בעלילה, ממש ויווה שוק ההון. ואם כבר אנחנו מדברים על ויווה שוק ההון, איך לא? קבלו את המודעה הזאת מגוגל, רוסטוס לא, אבל לא, המודעה הזו מסתירה. את הכותרת של הבוקר בעיתון האפרסק, 100 יועצי השקעות מעריכים, זה מה שיקרה בשווקים. אחרי שאתמול הפחידו אותנו ואמרו, הכל התרסק, זה מסוכן. שימו לב מה אומרים 100 יועצי השקעות ישראלים. רובם צופים עלייה של מעל 10% במדד 125 ובמדד ה-SNP 500. אז רגע, אתם מתהפכים כמו שניצל, כמו סטייק, אותו כתב, יום 24 שעות אחרי, פתאום... כולם בעד ה-S&P 500, אני בשוק, אני הלם, אני המומה. ואלה המניות של שזזוזות במיוחד הבוקר. פלנט פיטנס, יורדת ב-7 אחוז, אחרי שכל מדריכי הכושר שלה נהיו יועצים באינסטגרם למניות. רובין הוד הוד עולה 5 אחוז אחרי דיווח התוצאות. וורנר בראדרס יורדת 4 אחוז אחרי דיווח התוצאות שלה. יטי עולה 12 אחוז אחרי דיווח התוצאות שלה. ארם, דיברנו על זה, יורד ב אחוז אחרי שיש לה בעיות כאלה ואחרות של מלאים. קלייביו, Airbnb היא יורדת ב-7%, זה היה פלאבין עולה ב-15 אחרי דיווח התוצאות שלה, סולארג' יורדת, דיברנו עליה בסרטון הבוקר, MC יורדת 4%, כי אף אחד לא הולך לקולנוע, דואלינגו יורדת, דיברנו, במבל עולה ב-11%, אחרי שאפליקציית אה, ההיכרויות שלה עובדת טוב יותר משלכם, קריס פיק קרים עולה ב-2%, כי הדונלדים שלה יותר טעימים מדנקן דונלדס, וור בי בראדר, פארקר, סליחה, המשקפיים הקודמות, קודמות, קודמות שלי, עולה ב-14% אחרי שהיא מצ רובלוקס דיברנו, ואנליסטים, אתם יודעים מה? נעזוב את האנליסטים להיום, בואו נראה את תנועת המניות הצפויות להיום בערב. יש לנו היום בערב לייב קהילה מ-9 עד עשר. יש יש 10, יש אירוויזיון, יש ב-10.40 לייב לייט נייט, עם פלאג, עם אקמה, עם מרה, עם CSIQ, עם YPF, עם פרוג, עם פייבר שכבר דיווחה בבוקר, ועם אנטרה ועוד ועוד חברות. בקיצור, אם אתם לא באים ללייבים, חבל. אני הייתי מלחמה מאמריקה, אלה היו החדשות הראשונות של הבוקר, קבלו סגיר ואנחנו ממשיכים בלייב.